יתקלח פתחי החוכמה, למען תיקון השכינה ותיקון כל ישראל. אנחנו בפתח א', ובאמצע החלק הלב בפירוש. אני אחזור רק על הפתח בעצמו בלי הפירוש, ואחר כך נתחיל איפה שסיימנו בשיעור הקודם. נשתדל בסדר נשמיה, כדי לעשות פתח בשיעור אחד, אבל היות שהתחלנו עם פתיחה ארוכה וגם הקדמות ומבואות, אז הפעם נחתך הפתח לשניים, אבל בכל זאת נחזור על הפתח, זאת אומרת בעמוד ג' בספרים שלנו, פתח הלב, יהודה אינסוף, הוא שרק רצון התברך הוא הנמצא, ואין שום רצון אחד אחר, ואין שום רצון אחר נמצא, אלא ממנו, על כן הוא לבדו שולט ולא שום רצון אחר. אני חוזר, ייחוד האינסוף הוא שרק רצון התברך הוא הנמצא, זה נקרא ייחוד המציאות אצל הרמח"ל, ועוד, אין שום רצון אחר יכול להימצא אלא ממנו, ועל כן הוא לבדו שולט, זה ייחוד השליטה, זה מה שנקרא ייחוד השליטה, הוא לבדו שולט, ולא שום רצון אחר, כלומר אין רצון אחר שיכול לשלוט חוץ מרצונו. ועל יסוד זה בנוי כל הבניין. באמת זה קצת קשה, מה זה? יסוד זה בנוי כל הבניין של הקבלה. כמו שאמרתי כבר כדרכו בקודש, העניין צריך תמיד לברר את הנושא. והנושא זה הייחוד. והייחוד זה האינסוף אצל הרמח"ל. ואם כל הפרטים כולם, דינו הפעולות השונות ומשונות שלו, שנקראים פרצופים או ספירות, הם בעצם ביטוי של הרצון הבלתי תכליתי הזה. אבל מה זה הרצון הזה? שתי הגדרות של הרצון. הגדרה הראשונה שראינו בשיעור הקודם, הרצון הזה הוא נקרא שהוא לבד, הרצון הזה הוא מה שנקרא הייחוד של המציאות. מה זה ייחוד המציאות? בעמוד דלת בפירוש הזכרנו שאנחנו לא מדברים על עצמותו יתברך. דנו, יכול להיות שהראשונים חשבו שגם כשנדבר על הייחוד המציאות, נדבר על עצמותו. הרמח"ל אומר, בעצם גם בזה אני לא מדבר. על העצמות, אפילו אני לא יכול לתת לה גדר של רצון. למה? רצון זה דבר שאתה רוצה, ולא שייך בעצמות. למה ירצה דבר כזה? אז אסור לבקש ולדרוש על העצמות. אבל אנחנו מדברים על הרצון הבלתי תכליתי שלו. אבל הוא בעל הרצון. הרצון הזה הוא נובע ממנו. והרצון הזה מותר לדבר עליו. אבל יש גבול עד אנחנו מותרנו לדבר. ובאמת, כשאנחנו אומרים ייחוד המציאות, שהוא לבדו, לבדו, נמצא. מה זה לבדו נמצא? הרי יש רצונות אחרים. יש כל מיני רצונות, וכך הוא סיים בקטע הראשון של בפירוש ייחוד האינסוף ברוך הוא. הרי יש רצונות, אני יכול לרצות דבר, הוא יכול לרצות דבר, וכו'. תגיד שהשמש רוצה דבר, לא בטוח, בגלל שהשמש זה מנגנון שעובד לבד. לא צריך ש... או מלאך אפילו. אבל אדם, אדם יש לו בחירה, בהמה יכול להיות שגם כן, אבל גם בהמה יכולה, יש לה איזו בחירה מסוימת. לפחות תיאורטית, כן, אגם שיש לה אינסטינקט שהולכת אחריה, אבל בכל זאת, אצל האדם, יש, הוא המיוחד בנבראים, ולכאורה יש לו בחירה. אז זה, כמו שאמרנו, מתנגד כביכול של בייחוד הרמח"ל, בזה הוא אומר בעצם זה כל רצון, כמו שנראה עכשיו, הוא תלוי ברצונו. בשלב זה, אנחנו צריכים לומר שהוא מרשה כך. כך המילים שלו, מי שיש לו את הספר, בעמוד דלת, בסוף הקטע הראשון, 4 שעות לפני הסוף, אינו אלא שהוא מרשה כך. הוא מרשה כך. אבל הוא לבדו, הוא לא רק שהוא נמצא לבד, אלא לבדו שולט. הרמח"ל רוצה לחבר את שני מושגים של הייחוד.
ייחוד המציאות וייחוד השליטה. אם אתה אומר ייחוד המציאות, הכוונה שאין עוד תלוי בזולתו, אז גם בשליטה הוא אין עוד תלוי בזולתו, והוא מוכרח, והוא לבדו אין עוד תלוי בזולתו. אבל כל רצון אחר תלוי ברצון של מישהו אחר. יש רק רצון שהוא, יש לו אוטונומיה. יש רק מציאות אחת יש לה אוטונומיה. זה הוא. הוא יש לו, זה נקרא מוכרח. מוכרח הכוונה, לבד הוא חייב להיות ואין לו תלוי. מה שאין כן, כל מציאות אין לו אוטונומיה, וכל רצון אין לו אוטונומיה. אני רואה אם כן, יש רצונות שנגד רצונו. ודאי, שהם הפר רצונו, וכל שאנחנו רואים שלכאורה הפר רצונו, אז הוא אומר, בשלב זה אני אומר, בגלל שהדבר הזה טעון בירור, אלא שהוא מרשה כך. אבל צריך להוסיף, אלא שהוא מרשה כך, על פי עצה עמוקה המושרשת במחשבתו. אני אולי כמו, דיברנו הרבה פעמים על זה, אבל הדוגמה כדי שאנחנו נתקשר גם ל... לדבר שידוע מפורסם אצל רבותינו, שהנה יש מכירת יוסף, אחים מכרו את יוסף וחזר, רואים בזה חטא גדול כמובן, והרבה שילמו על זה ומשלמים על זה, ואפילו 10 הרוגי מלכות, כן, בגלל המכירת יוסף. אבל זה עצה עמוקה, זה עצה עמוקה, זה הוא רוצה, לא אתם שלחתם אותי, הוא שלח אותי כי למריה שלחני וכו', לא אתם שלחתם אותי. וכאן ודאי זה המקום של בירור של האמת. הוא מרשה כך על פי עצה עמוקה. כלומר, אם זה, אני אשנה קצת את הלשון. הוא מרשה כך בגלל שזה חופף, משתלב, מתקיים, מתחבר אל העצה העמוקה שלו. הקין הורג את הבל. בגלל שזה גם כן עצה עמוקה. וכאן יש לו בחירה, וכאן ישלם על מה שעשה. זה לא משנה. אבל זה עצה עמוקה, זה רק רצונו מתקיים. כמו שרצונו הטוב מתקיים דרך טובים, מגלגל זכות על ידי זכאי, גם כן מגלגל חוב על ידי חייב. אבל מגלגל זכות על ידי זכאי, אבל מגלגל חוב על ידי חייו. החייו הוא חייו, אבל החוב מגלגל אותו כמו דרכו, שהרשע הזה הוא יהרוג. בסדר. זה אנחנו לא מבינים כל כך. אבל כולם יכולים להבין את זה. שהוא מרשה כך, וזה אולי המפתח כאן כדי להמשיך. אני אומר, לפעמים גם חז"ל בגמרא, כדי שנוכל להמשיך, לא אין לנו תירוץ אמיתי, זה רק תירוץ התחייה, רק תירוץ לפעמים, כלשון הרמח"ל, לדחות את הקושיה שלך. אבל אני לא אתן לך את התירוץ האמיתי. התירוץ האמיתי, תחכה אדוני, תחכה כמה זמן, תתבשל, תבשל את הדברים, אחר כך אולי תקבל את התירוץ האמיתי. אבל הרבה פעמים, והרמח"ל קודם בדרך תבונות, אדם, וגם בהיגיון צריך לדעת להבחין בתירוץ אמיתי לתירוץ התחייה. זה אחד מהתכונה של תמיד חכם, שיודע מתי כאן נותנים רק תירוץ ככה, רק טוב טוב בסדר, לדבריך או יש כמה מילים שיכולים לאפשר להבין את זה. על כל פנים, אני אומר שבסדר דשמיא, אחרי שחרשנו כמה פעמים את הספר וכמה מקומות אחרים, שזה תירוץ התחייה, זה לא התירוץ על הקושה שהוא אמר למי שלא היה כאן, איך אפשר, שאי אפשר, שיהיה שום דבר מבטל רצונו בשום טעם שבעולם, אלא הוא לא בדיוק שאולי. וכל זה שאנו אומרים, רואים שלכאורה הוא הפר רצונו. איך אפשר? אינו אלא שהוא מרשה כך, על פי העצה עמוקה מושרשת במה שאוהבתו, שסובבת והולכת עד שיושלם הכל בתיקון גמור וכללי. שמניח את הבחירה, כל מה שהוא רוצה, אבל בסוף הכל, או על ידי תשובה, או על ידי עונש, לא חשוב, או תעזבו תשובה, הוא ייתן מכה גדולה ו... הנה אנוכי שלחם את אליה הנביא, את אליה, לפני בוים הגדול. פן אבוא והקיתי את הארץ, חרם, תחליט. או תעשה תשובה, וישיל לבת על בנים, או פן אבוא והקיתי את הארץ. כלומר, יש לו את הדרכים שלו, כדי להביא את הכל אליו, אבל חייב להביא את הכל אליו. דהיינו לתיקון הגמור. נראה כשנלמד את הקו,
את הקו שמתלבש בתוך החלל, או יותר נכון מתחבר לרשימו, ופועל גם בפעולות המוגבלות של הזמן, של בני אדם, של הטוב והרע, והקו נמצא בכל, ומחזיר את הכל אליו. וזה בעצם אחד מהחידושים הכי גדולים של הרמח"ל, שבעצם שהכל חוזר אליו בסוף. וגם שנראה בפרק זמן, שמשהו לא הולך בסדר כאן. יש הפך ההשגחה. לא יכול להיות שהוא נתן אפשרות כזאת. וזה ישמע אפילו מפי גדולים. אני לא אומר מקטני אמונה, שזה בפיהם, תמיד יש דברים כאלה. אבל מפי גדולים אפילו יגידו, טוב, זה מעשה שטן, יגידו. וזה ודאי, ודאי, זה שטות גדולה. למי שיודע את דרכי האמת, זה ודאי שטות. שטות והבל הבלים, שאין בהם אפילו כקליפת השום. שאין מעשה, רק רצונו המתקיים. בכל זמן. ומי שמבין את זה לפי הרמח"ל, האמונה שלו לקויה. האמונה הוודאית שלנו זה ייחוד השליטה, יותר מייחוד המציאות. ייחוד המציאות, גם הפילוסופים הבינו שיש מה שנקרא מציאות אחת שהיא שורש לכל, וסיבת הסיבות. אבל לא מבחינת הזמן. מה שנקרא אצלנו השגחה. השגחה, הפילוסופים לא יכולים להיכנס לזה. אבל איינשטיין, הוא הגיע למסקנה, כן, אין, הקדוש ברוך הוא לא משחק בקוביה. איפה? במערכת של הכוכבים, בקוסמוס, ביקום, הדברים מסודרים בצורה שאין שום מקרה, יש חוכמה עצומה. אבל בדי שהוא לא יסכים איתנו, לא יודע, עכשיו אולי כן, בגן עדן או איפה שהוא נמצא, בדי שיסכים איתנו שהעולם מתפעל רק מרצון אחד, גם בזמן, ולא רק בבחינת הבריאה, שבזה, כמו שאמרתי, זה, אפשר להגיד שזה ייחוד המציאות, שזה מצוי ראשון, והוא הסיבה. אבל להגיד שיש רצון אחד שולט בכל, בכל זמן, זה כבר משוגע, זה כבר אי אפשר להגיד דבר כזה. למה גם הדתי, הרי יגיד לך, אבל יש רשעים, ויש עושים, איפה רצונו? אז בא רמח"ל ואומר, בשלב זה אני אמנה אומר לך, כל זה שאנחנו רואים שלכאורה הוא הפר רצונו, אינו אלא שהוא מרשה כך על פי עץ עמוקה. ודאי שזה לא תשובה חד וחלק. הוא מרשה. איך מרשה? למה מרשה? למה מרשה כך? למה הילד הזה צריך לי להיוולד ככה? אדוני, אתה לא יודע את הכל. אז בשלב זה, זה נקרא בשבילך רדלה, רשע דלית ידע, עצה עמוקה. עצה עמוקה, כוונה שלא מובן. אבל, מה זה העצה עמוקה הזאת? עצה שמסובבת את הכל להביא אל השלמות. להביא את העולם אל השלמות. וגם המסגד של עומר, וגם היטלר, וגם, וזה מסובב. הוא בעצמו חלק אחד מן הסביבון הזה, שמסובב את הכל להביא את העולם אל השלמות. טוב, נמשיך עכשיו, כל זה ראינו, רק, אני רק מחזק את הדברים, שרק רצון יתברך, רצון השלמה יתברך, שמה שהזכרנו, ייחוד האינסוף. מה זה רצונו? זה האינסוף. לא לשכוח את זה, למה לא הרבה עסקו בעניין של האינסוף, אבל אצל ה... נראה בעזר השם, הפעם כשנגיע לעניין של הקו, שהרמח"ל יש לו מקום אחד מיוחד, שאומר שהכל תלוי, והכל מתחדש רק מכוח האינסוף. כלומר, גם שהוא עשה הרבה מערכות, ספירות, פרצופים, מלאכים, כוכבים, חוקים, יש גם חוקים. אבל למעלה מחוקים מלאכים, למעלה מלאכים יש מאורות, מאורות, ספירות, פרצופים, מערכות בתוך מערכות, אבל רק האינסוף הוא המחדש את הכל. הוא המחדש את הכל. אבל אי אפשר להגיע לעולם הזה רק בדרך הדרגה. מי שיש לו את הספר שלנו, עמוד ע"ח, הוא אומר את זה, אני בכל זאת, גם שהולך ככה, כדי שתבינו, הנקודה הזאת חשובה מאוד בעמוד עין ח' באמצע העמוד
שורה שמתחילה עם המילה הספירה, שאין קיום לשום עניין של הספירה היא, אלא ממנו. אלא ממנו. זהו עניין האינסוף. שורה שמתחילה עם בהן, וזו עניין האינסוף, הנמצא בכל ספירה או ספירה, בכל צד, שאין קיום לשום עניין של הספירה היא, אלא ממנו. ונמצא שכל העיקר הוא האינסוף ברוך. עד כאן. שכל העיקר, זה אף אחד לא מדבר כזה, שכל העיקר הוא אינסוף. הרי עמדנו פרצופים, ספירות, וזה תלוי בזיווג, וזה תלוי באבא ואימא, בכל מיני דברים, כשנלמד בעזרת השם. אני לא רוצה לספר אתכם, אבל מי שלמד, אגב רואה מערכת מסובכת, אומר, מי פועל את מי? לא, לא, הקו האינסוף, הייחוד של האינסוף, השלמות יקרא לה במקום אחר. היא הפועלת בכל עת ובכל זמן. וזה נותן לנו תקווה. נותן לנו תקווה שהעולם לא ניתן למקרה אפילו לרגע אחד. ואפילו אמר שזה, לא שאני חולק, צריך עיון. אם הייתי יכול לכתוב כמו רש"י צריך עיון גדול, הייתי כותב עליה צריך עיון. אבל זה לא הזמן, אי אפשר לפתור את הכל עכשיו. אבל בעזרת השם, נקווה שנוכל לעשות את זה במשך הזמן. נמשיך. הוא הנמצא, שרק רצונו הוא הנמצא. נעזור לעמוד דלת. שיש לו מציאות מוכרח מעצמו. זה למדנו כבר, הוא הנמצא, הוא חוזר למציאות, כן? הוא, מה שהזכינו על השליטה, זה הגב אוכל, זה הפירוש. אבל בפתח אנחנו נמצאים במילה הנמצא, ייחוד המציאות, שיש לו מציאות מוכרח מעצמו, הוא לא זקוק לשום דבר. וזה, כי כמו שאנחנו צריכים להאמין הייחוד במציאות המוכרח, כן אנחנו צריכים להאמין הייחוד בשליטתו ורצונו. וזה החידוש, למה ייחוד המציאות זה לא צריך הרמח"ל. זה כבר הראשונים דיברו על זה. אבל ייחוד השליטה, דיברו קצת, אבל לא בפרוטרוט כמו שנראה. שכמו שמציאותו מוכרח, ואי אפשר בלבחי, אי אפשר העולם, כמו שאומר הרמב״ם, בהיעדר מציאותו יש היעדר של כל הבריאה, שהיעדר של הכל, אין כלום. אותו דבר. והוא לבדו עילה ומוכרח, והשאר עלול ממנו, זה במציאות, כן? כל נמצא הוא עלול ממנו. ראינו את זה גם כלומר החוכמה. כן רצונו ושליטתו מוכרחת. אין שליטה. אין מי שאומר מתעס ומתפעל. שהיא אפשר בלבחי והיא לבדה שולטת. השליטה שלו. וכל שהרצונות אינם אלא לפי רצון זה. ואין שום רצון אחר נמצא אלא ממנו. ולא תאמר אמת שכל הרצונות נמצאו ממנו, אך אחר שנמצאו, הנה יש להם כוח לרצות נגד רצונו חד ושלום. זה אינו, זה לא יכול להיות. אבל תיאורטית כן, אם אתה אומר שנתן כוח באדם לרצות נגד רצונו, שקין יכול להריג, הקדוש הוא ביקש דבר כזה, רוצה דבר כזה, שקין יהרוג את הבל. אבל גם כשאנחנו רואים הקדוש ברוך הוא, מה זה הקדוש ברוך הוא בקבלה? איזה פרצוף אתה מדבר? האם זה ירנפין? האם זה אריך? כשלומדים קבלה, אז צריך גם כן לדעת באיזה גילוי אתה מדבר. הקבלה זה גילוי. אלוקים זה גילוי. באלוקים יכול להיות דין גם כן. יש מקום שאין בו דין. או מה שנקרא התגלות שלו, מניפסט, דבר שמתגלה ממנו, הערה ממנו, כמו אריך, שערך הפיים. ושם הראש אומר הזו כולו לבן. תנו, אין מקום לדין, אין מקום, הכל לובן העליון. זה הלבנון שרצה משה רבנו בשעל לעבור, כן, כדי להגיע לארץ ישראל. זה הר הלבנון הזה. זה חרבון, כן. על כל פנים, אנחנו לא מבינים, לכאורה, הרמח"ל אומר, תעצור. אמת שכל רצונות נמצאו ממנו, אבל אפשר לגעת שנמצאו נגד רצונו,
זה אינו, למה? וזהו מה שכתוב, בפתח, על כן הוא לבדו שולט ולא שום רצון אחר. וכאן נראה, תשימו לב, בפירוש כאן, הוא נותן פתח עוד, כלומר הוא לא סוגר, הוא מבטל את הבחירה. שאי אפשר, כמו שאומר הרמב״ם, ביטלת את הכל, ביטלת את כל השכר ועונש, את כל הגיהינום, גן עדן, אני לא יודע איך להוכיח את זה, אבל אם תבטל לי את זה, ביטלת לי דברים אחרים יותר קשים. אבל גם שקשה להוכיח או להבין, אבל אם תבטל את הבחירה, ביטלת את הכל. ביטלת מה זה הכל? את יסודות של הדת, כן? מה נעשה? עכשיו, שליטה. אתם יודעים, אולי בתוך סוגריים, יש שתי גישות איך ללמוד תורה. יש הגישה של האדם הוא במרכז. אנתרופוסנטריק. האדם הוא המרכז. אתה מסתכל הכל באדם. אתה רואה אתיקה, מוסר, זה התורה שלך. ואני אומר, זה התורה של לוחות שניות, כן? אבל יש התורה הקדמונית הזאת שמסתכל קודשא בריך הוא באורייתא. התורה הזאת שהיא בעצם בסוד הנצח נצחים, שהיא חירות ממלאך המוות, שאין כבר הרע והמוות וכו'. ושם האלוקים האלו במרכז, תאוסנטריק. הקבלה של הרמח"ל היא בעצם שניהם. וגם בזוהר. בזוהר הקדוש אנחנו יכולים לראות לפעמים גישה שהאדם הוא המרכז. וכמו שאומרים, אני לא מתייחס עכשיו מה הקדוש ברוך הוא חושב, ומה רצונו עכשיו. יש מקום שאתה רואה, בעצם אני מבטל מה אדם חושב בכלל, לא מעניין אותי. כמו באיוב. ואני מסתכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, ואז ביום אין לי תשובה למה קורה לו ככה, אז כל אחד יספר סיפור, או ידרוש איזה דרשה, כדי בכל זאת להצדיק את המעשה המשפט, הגם שכמעט שאי אפשר למצוא תירוץ שמיישב. נחזור לילנינו. מה זה הרצון הזה? עכשיו אנחנו בגישה הזאת שרוצים להבין את הרצון שלו. הרצון שלו הוא אחד. כשאני אומר אחד, אין אחר איתו, כן? כמו במציאות שאין אחר איתו והוא לא תלוי, אז גם כן ברצון הזה, אנחנו באין סוף, כן? יכול להיות שיש אחד, יגיד לי פסוק, פה מי שמכיר את התנ"ך, צדיק מושל בירת אלוקים. כן, צדיקים מושלים בי. כלומר, כאילו אנחנו תנועות אלוקים, נותנים מקום. זה לא שייך באינסוף. אולי שייך בבחינה מסוימת של ההתגלות שלו, שנקראת אלוקים. צדיק עוזר. וכך הוא מקיים, מה פתאום צדיק עוזר? מי אמר לך מה? גם אם אתה צדיק. כלומר, אם המידה היא אלוקים, אז אתה יכול עוד לשנות. אבל אם המידה יוצאת ממקום מסוים, אין חוכמה ואין תבונה. ביום המיטה, בין חוכמה ובין תבונה, גם תביא את התקמיה של רב כדורי, וגם תגיד בבא סאלי בעצמו, וגם תגיד משה רבנו בעצמו, על ידך, והתפלל, זה לא יעזור שום דבר. וחז"ל ראו את זה, הבינו שיש כאן פרצופים, יש פה שטוק, למשל ברבי עקיבא, או שמה שקראו למשה, או בעתיקה תלמיתא, בקריעת ים סוף, מה תצעק אליי? אל תתפלל, אתה צועק עכשיו. זה לא תלוי עכשיו. אבל אינה חינמי, יש דברים שתלויים בשינוי, בתפילה שלי. כן, ודאי. אבל הגזרה העליונה, בשעה שיצא ממקור הזה שנקרא העליון, וזה לא בא כאיסורים של כפרה, כדי שיחפר על מעשה, וזה אתה יכול להפסיק אם תעשה תשובה. וזה לא איסורים של הערה, וגם כן יכולים לסלק אותם אם תתעורר. אבל יש איסורים שהם תיקון הדור, אומר הרמח"ל בדרך השם, כמו רבי אלעזר בן פדת, או כמו רבי יהודה הנשיא. מה יעזור התפילה שלך עכשיו? אתה מחפר לדור, אתה לא רוצה לחפר לדור?
אז ודאי שהצדיקים הם מבינים שבעצם יש להם תפקיד שכמעט שעדיף שלא תתפלל. למה אתה מוריד לך זכות. אמנם אנחנו הקטנים, ודאי שעל כל דבר צריכים לראות את זה רק כהערה, כי הוא מעורר אותנו, תתעורר. זה הולך להיות יותר קשה אם תמשיך ככה. דיינו איסורים של כפרה, של זיכוחים, שהם קשים מאוד. אבל יש גזירת המלך, שהיא לא חוזרת. על כל פנים, כדי שלא תתבלבלו, אנחנו מדברים פה על האינסוף. דיינו על שורש השורשים, לא על הפרצופים, לא על הספירות, ששם כאן ודאי שתלוי העבודה של התחתונים, והתיקון של התחתונים, והרבה תלוי בישראל, וכמעט הכל תלוי בישראל, אבל גם במות העולם תלוי. אבל בשליטה המקורית, אם תשרש בשורש העליון, תראה שיש רצון עליון, והנה לרצון העליון שייך השיטה הזאת, והוא נקרא באמת רצון יחיד, כמו שיש מצוי, כדברי הרמב״ם, מצוי יחיד, ממציא כל ממצאים. אם הייתי הרמח"ל, הייתי אומר, יש רצון יחיד שממציא כל הרצונות. זה לא כתוב בלשון הזה, אבל זה כמעט ככה צריך להבין את המושג של ייחוד הרצון. כמו שיש ייחוד המציאות, שמצוי אחד ממציא כל נמצאים, כך יש רצון אחד. והוא נקרא באמת רצון יחיד. רוצה כרצונו בלי שהוא מונע. ושאר הרצונות, אדרבה, אינם שולטים, כי הם עלולים מהרצון העליון. והרי משובדים לו. ונמצא שאף על פי שגם הם רצונות. אינו בסוג עם הרצון העליון. נכון, יש להם גזרת הלשון, נגזר הלשון, גם כן רצון. זה נקרא רצון, וגם אני הקטנצ'יק נקרא רצון. וגם המלאך עושה רצון. לא, מלאך לא יודע, אבל יש מלאכים. אז יש רצון. ויש גם בהמה יש לה רצון. ואתם חושבים שיהיה להם רצון? יש להם רצון. אבל זה רצון, וזה רצון, וזה רצון. הם לא הולכים, זה לא באותו סוג. וודאי לא כמו הסוג של הרצון העליון. כי אי אפשר להכחיש שהם עלולים ממנו. עלול הכוונה שיוצא. יש עילה ויש עלול. עילה זה סיבה, עלול זה מסובב. הכוונה שהוא נמצא ונמשך ממנו. אז אי אפשר להכחיש שכל הרצונות נמשכים, עלולים ממנו. ועל כן, חייבים לומר, לא יהיו שווים אליו. אבל פי שנקראים רצונות, כי מיד שנקראים עלולים מהרצון העליון, נביא בלשון לוואי זה שאינם כמוהו שולטים לגמרי. כלומר, אצל הרמח"ל, המילה הרצון זה רק לשון לוואי. זה לא הגדרה בצורה מוחלטת, אלא אני משתמש במילה הזאת כבלית ברירה. פעם הזכרנו את המילה הזאת במחשב, והוא אומר לך לפעמים, אין לך תשובה? ברירת מחדל. ברירת מחדל. כלומר, אין לי אפשרות אחרת לקרוא לזה. אז זה הלשון לוואי שהוא סינונים. בעברית. מילה נרדפת. מילה נרדפת, כן. אבל זה אותה מילה אמת, זה אותה מילה. הומונים, אז אם כן צריך להגיד, זה המילה, אבל היא שונה. זה אותה מילה, אבל שונה בטעם שלה. אני משתמש באותה מילה. זה נקרא שולחן, וזה נקרא שולחן, אבל באמת, זה לא כמו שאתה מבין את המילה הראשונה, הגם שיש להם אותו שם. הומונים. שיתוף השם. שיתוף השם. צריך ללמוד עברית גם כן. שיתוף השם זה הומונים. אז זו אותה מילה, אבל באמת, זה רצון, זה רצון, אבל אני מדבר על שני דברים, שזה לא אותו דבר, אבל אין לי ברירה, אני משתמש באותה מילה, במה נשתמש. זה דומה קצת, יכול להיות שיש דמיון שמתקרב, אבל באמת זה קצת, למה הרצון, הוא רק הוא הרצון. נביא בלשון לוואי זה שאינו כמה הוא שולטים לגמרי, כלל לא של דבר, כשאנו אומרים שיש מעציל אחד,
יחיד ומיוחד בכל ענייניו. מי יצריך להבין שגם בשליטתו הוא יחיד? לא רק במציאות הוא יחיד. והוא יישאר תמיד, אני ראשון ואני אחרון, בגלל שנותר בזלתו. הוא תמיד יישאר, ואנחנו נישאר. רק מכוח הדבקות עימו. דיינו, כל ישראל, יש להם חלק לעולם הבא. על ידי הדבקות עימו, אז אנחנו גם כן נצחיים. אבל עכשיו לא, בגלל שנגזר המיטה. אז אנחנו תלויים בכל מיני דברים. אבל לולא היינו מקיימים את התורה, והיינו מגיעים אל הדבקות ואל השלמות, אז היה נגמר הסיפור, ואז היינו בדבקות הזאת, והיינו מבינים שהוא מתפעלים רק ממנו, וחיים רק מכוחו. אבל עכשיו החמצן שלי, זה הכל, חוץ חד ושלום ממנו. אבל באמת, לא רק שהוא יחיד במציאות, הוא יחיד בשליטה. מיד צריך להבין שגם בשליטתו הוא יחיד. הוכחה. ולפי ששתי שליטות גמורות אי אפשר להיות, אי אפשר שיהיו שתי שליטות גמורות מוחלטות הכוונה, על כן אומר שלא יש אלא רצון אחד שולט, והשאר אינם שולטים. וזה, כי אם נאמר שיש עכשיו נמצאים מלבד המצוי הראשון, זה טוב, הכוונה, אפשר לקיים את המונח הזה. נגיד, יש נמצאים, ויש נמצא הראשון, המצוי הראשון. זה לא מעכב. למה? כי לא יחיש כוח המצוי הראשון. כלומר, המציאות שלי לא מחישה בגלל אני יודע שהמציאות שלי זה לא אותה מציאות שלו, בגלל שאני כאן, יש לי התחלה, יש לי סוף. קרא הוא מצוי, הוא ממציא. ואלה, אלא רק נמצאים ממנו. אבל זה לא דומה ברצון. מה שנכון במציאות שאפשר לקיים מצוי ראשון ונמצאים ממנו, שקיימים בד בבד, זה בסדר, זה טוב. אבל שתגיד שיש רצון ויש עוד רצונות, זה לא יכול להיות. למה הקיום של לכאורה שני דברים סותרים, מצוי ונמצאים, אפשר לקיים אותם? זה בסדר, אבל להגיד שיש רצון ועוד רצונות, במילים שלא נראה, זה אי אפשר לומר. אך אם נאמר, כאן הוסיף את המילה גמור, שיש רצון גמור, שיש רצון גמור, מלבד הרצון העליון, כבר נותן כבר תוארים, כן? יש רצון מוחלט, הכוונה. מלבד הרצון העליון, אפילו שנאמר שאין מציאות רצונות אלה מוכרח, תראו, השניים, כן? ושהם עלולים מן הרצון העליון. הרי זה מכחיש, חד ושלום, כוח הרצון העליון. במילים אחרות, אי אפשר להגיד שיש רצון אחר גמור, חוץ מהרצון שלו. הרבה בדעת תבונות, הרמח"ל מזכיר בדעות הכוזבות, היו כביכול מחכמים, חכמה להרע, כן? בזמן בית המקדש, שמר להם הנביא, שמחר יהיה חורבן, אמרו, מחר לא יהיה חורבן. יש לנו פטנטים, יש לנו ידיעות בקבלה מעשית, ואנחנו נעשה השבעות שתתבטל הגזרה. כמו רוצים להשתמש בכלים של המלך, כן? טוב, המדרש אמר מה שאמר, כלומר ששינה כמו את השמות שלהם והשבעות הלכו לאבל וריק, אבל באמת, התשובה האמיתית, שאין מי שמה לו כשהוא רוצה. אז המלאך עושה, מקיים. זה מה שאמר רבי חנינה למחשפת הזאת. תעשי. לא הנחש ממית. הוא מכניס את הרגל. אני לא יכול לעשות את זה, אבל הוא יודע שלא נחש ממית. אלא החטא ממית. הנחש לא ממית, כמו שהשמן לא מדליק. אבל השמן מדליק. לא, השמן מדליק מכוחו, מכוח רצונו. שמתלבש אפילו בכל מיני הדרגות והשתלשלויות עד לשמן ההוא, לחוק שנקרא חוק השמן, לא יודע איך לקרוא לחוק הזה שמדליק, אבל זה הרצון שלו. ואתה לא יכול לעשות דבר, ומלאך
בשום דבר, בשום חוק, בשום פצצה, בשום דבר, לא יכול לפעול אם זה לא רצונו. זה ודאי, הרמח"ל מביא אותנו כאן לביטול הרצון, לביטול רצון שלנו, אבל לאט לאט הוא יראה לנו איפה עומד הרצון שבני האדם. אבל בינתיים הוא רוצה לקיים את הרצון העליון, שאי אפשר שיעמדו רצון גמור עם הרצון העליון. רצון אפשר, אבל זה לא רצון גמור. כלומר, זה לא סוף פסוק. אין אף אחד שיש לו רצון גמור. מה זה סיטרחרה? מה זה סמך מהם? מה זה משחית? כל זה הרמח"ל חייב להסביר לנו, כן? בשעה שאתה מקבל את מונח כזה, טוב, עוד חזון למועד. בינתיים אנחנו מקיימים את הרצון היחיד. אני חוזר במילים, כי שתי שליטות אי אפשר לומר. כשנאמר שהשליטה הראשונה עשתה שליטה אחרת, דיינו, היא בראה, היא עשתה שליטה, נתנה אפשרות של שליטה אחרת, מעטה אין עוד שליטה. לא ראשונה ולא מחודשת. למה אי אפשר שתיים? הראשון הוא לא יכול. אז כביכול, כאילו הפרויקט של קודשי בריחו, לעולם לא יתקיים. אם הרשעים יקיימו, אז יש כאלה שאומרים, טוב, אמרו, מה אומרים חז"ל? בואו נראה את התירוצים, שתירוצים של התחייה. היא מלאה השאה. אני נותן לך לעשות, תעשה, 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 תעשה. אחרי 50 שנה, סבנק, הוא נותן איזה מכה. על מתי יגיע צונמי הבא? אז יש חכמים שיגידו, תשמע, אמרו, נותן לך, ונותן לך את הכל. תעשה מה שאתה רוצה. עד שאתה מגיע לשאה, אני אומר, זה לא נכון. וצריך להבין את האם מלאה השאה, כן? אמר הגאולה, אבל בכלל מסביר את זה. אבל, לכאורה, אני אומר, לכאורה בלבד, האימה להעשייה זה תירוץ למשחית הזה שפועל בעולם, לכוחות התומעה שפועלים בעולם, ולרשעים שעושים, מי שקורא את בדרך השם, בחלק דלת שם, על שם הישראל, שם על ייחוד, הוא מסביר טוב טוב את העניין הזה, איך באמת, אולי נקרא את זה בסוף, כדי שלא נמשיך ליותר מהפתח הלב, נקרא את הקטע הזה בדרך השם בסוף השיעור. אבל בינתיים, אצל הרמח"ל אי אפשר, בכל עת ובכל שעה. אין עניין של, אפילו הרגע הזה של חז"ל צריך להבין אותו. למה? בלעם הוא חשב רגע, וגם חכמים חשבו רגע. וכולם מבינים את הפשט, שרגע זה רגע. אולי זה לא שנייה, כן? הרבה פחות. אבל זה משהו שלאדון ברוך הוא יש, אין לו שליטה. ככה אתם מבינים? אתם בטעות, אומר הרמח"ל, שגם הרגע הזה לא קיים. נמשיך. כי שתי שליטות אי אפשר לומר. כשנאמר ששליטה ראשונה עשתה שליטה אחרת, מעט אין עוד שליטה, לא ראשונה מהחודשה. כשנאמר שמציל הראשון הוא לבד או שולט, אי אפשר להבין שום שליטה אחרת. ונמצא. כשנאמר שיש לעולם אלוה אחד, לא מספיק ללמוד יד החזקה. זה הרב שריקי אומר, כן. לא מספיק ללמוד היד החזקה. והפרק הראשון, ספר המדע, אלא צריך להוסיף פתח א' של קלח פתחי החוכמה. כשאנחנו אומרים יש אדון אחד, אלוה אחד, רצה לומר, מנהיג ושולט אחד. גם מנהיג, הנהגה. מנהיג ושולט אחד, ואי אפשר להבין שליטה אחרת, כי לא היה עוד שולט אחד אל הרבים כפי רצונות מחודשים, ובאמת שום אחד לא היה נקרא שולט. אם יש שתיים, שום אחד היה שולט. זה היגיון, זה לא... ומה שאנו צריכים להביא הכל אל שורש אחד שממנו הכל, לא היינו מגיעים לזה אלא בדיעבד, אלא לשעבר. מה כוונתו כאן של הרמח"ל? הוא מדבר כאן למאמינים, הוא לא מדבר לכופרים. למאמינים שיש להם שיבוש, שלא למדו את הדעת תבונות, לא למדו את הקלה פתחי חוכמה, לא למדו דרך השם. ויש להם בעיה עם הבחירה, ויש להם בעיה. אז הוא אומר, תשמע, כל מה דעת רחמנה, זה הכל לטובה. תסתום את הפה שלך,
הכל לטובה. זה בסדר, מישהו עשה את זה, זה רשע, אבל אין מה לעשות. במילים אחרות עכשיו, ומה שאנחנו צריכים להביא, הכל שורש אחד, שממנו הכל שחייבים להגיד, לפחות לפי רבי עקיבא, וטוב שיש רבי עקיבא שבא לעולם, מבינים את זה, כן? לא יודע אם לא יהיה רבי עקיבא, איך אנחנו לומדים את זה, כן? אבל לא היינו מבינים את זה, כשאנחנו צריכים להביא, ומה שאנחנו צריכים להביא הכל לשורש אחד, שממנו הכל, לא היינו מגיעים לזה, אלא לשעבר. פירוש, שבתחילה היה שורש אחד. אך עכשיו לא היינו יכולים להביא לזה. כיוון שיש מי שיכול למנוע שיטה ראשונה. ואם תאמר זה אינו נקרא שמונע השליטה הראשונה, כלומר שזה שקודשה בריחו נותן אפשרות לקין להרוג את הבל, לרשע לעשות דבר כזה. אם השליטה הראשונה היא שרוצה כך, אם תאמר, אני חוזר, ואם תאמר, אחרי כל מה שהסברתי, זה נקרא שמונע, אני לא מונע. נתן לי בחירה, ואני עושה נגד רצונו, אבל הוא רוצה את זה, הוא, יש לו פרוטוקול, הפרוטוקול כתוב, שאפשר שאדם שיעשה נגד רצוני, זה מגדר הבחירה, זה אינו נקרא שמונע השליטה הראשונה, אם השליטה הראשונה, היא שרוצה כך, זה תורס לך במאמר, שבא בסדה דשמיה, כלומר, אין לנו, חסר לנו נקודה אחת, שיפרש אותה בהטבה, מה שנקרא הטוב. מה זה נקרא הטוב? למה רצונו זה הטוב. בינתיים הוא לא יגדיר את הרצון הזה. אבל אנחנו נראה שזה הטבה שלמה. אחרי שיסביר לנו שרצונו זה הטוב, ואז הוא יכניס את הרע, ואז אני יכול להבין את הרע כסתירה של הטוב, והרע שפועל בשביל הטוב. אז אני יכול להסכים איתך. אבל בשלב זה אין לנו אפשרות, הרמח"ל הוא לא רוצה להסביר לנו פה את התירוץ הזה, שהוא לא דחוק, אבל זה אפשרי. אם השליטה הראשונה רוצה בכך, שאתה תעשה כך, שאתה יכול לעשות גם כך, נגד רצוני, זה לא נקרא שמונע, אתה לא מונע, הוא יגדיר ככה. בינתיים הוא גומר את הפירוש של הפתח, שזה היסוד שעלה בנוי כל הבניין. מה זה הבניין? על יסוד זה, דהיינו עניין הייחוד, בנוי כל הבניין, כל המציאות המחודשת. מה זה מציאות מחודשת? ספירות, זה האורות. בין האורות, שעכשיו הולכים ללמוד, האורות, ובין הנמצאים, הנפרדים. מי זה נמצאים נפרדים? זה המלאכים, הנשמות והגופים. שלושה דברים, ביה, בריאה, יצירה, עשייה. כל זה נקרא נפרדים, נשמות, מלאכים, גשמיים. כל הנמצאים, כל האורות תלוי ביסוד הזה, ככללות תבנית או תוכנית. כל זה הוא על הליכוד מיוסדת. פירוש, שכל הבניין הזה הוא עניין אחד שלם. כלומר, הכל הוא ביטוי של עניין אחד. שמראה אמיתת הייחוד הזה בחלקיו של הבניין עצמו. כלומר, כל מה שאנחנו מדברים, הן בבריאה, הן באצילות, דיינו במאורות, בספירות, זה רק חלקים של הבניין. יהיו דובדבן, להבדיל מלאך גבריאל, או אפילו סמך מם, כל זה חלקים, אני הלכתי כאן בקיצוניות, כן? וקוף, לא יודע, כל זה חלקים של עניין אחד. זה ייחוד, שכל הבניין הזה הוא עניין אחד שלם, שמראה, הכל מראה אמיתת הייחוד הזה בחלקיו של הבניין עצמו, באורות שנראים בו, א', באורות, ב', בגופים שנמצאים בו, ג' בהיסטוריה, במאורעות הזמן, בהנהגות, במידות, במקרים שלו. כל אלה עצמם עשויים בסדר אחד שרומז, כלומר המלאכים, הנשמות, הגשמים, הכל רומז ומראה סוד הייחוד הזה מגולה
בפועל. הוא בכוח, והצמצום עשה שהכל יהיה בפועל. יתגלה הרצון הזה. כמו בסוף, הכל יגלה את הייחוד, הכל יגלה, כמו שנראה בפתח דלת, כן? ארבעה פתחים מדברים על הייחוד, בפתח דלת יגיד לנו מפורש, שהכל זה היה אך ורק בשביל מטרה אחת, לגלות את השלמות הזאת. זה עבודה גדולה. כלומר, כאן הרמח"ל אמר לנו את הייעוד של הקבלה, שהוא אך ורק עניין אחד. צריך לברר את הרצון הזה. הרצון הזה נקרא, אני לא יודע מה הוא בינתיים. בינתיים, אני לא יודע מה זה. זה רק קרא לו אין סוף. בהמשך יקרא לו הטבע. עוד יקרא לו שלמות. אבל נראה שזה מילות נרדפות, כן? נרדפים, שמראים בעצם שיש עניין אחד שרוצה לגלות. ואם כן, אפשר שישתבשו הדברים באמצע, שהכל זה עניין של הרצון, והכל תחת שליטה של המיוחד. אם יש שאלות, אני אתן לכם, אבל קטע אחד של דרך השם, הוא ייתן לנו חיזוק, למה אני מסכים שזה מסע גדולה. אם אדם מקבל, אם הוא אמונה, בעל אמונה גדולה, אז הוא יכול לקבל דבר כזה. אם אדם שהוא משכיל וקרא את המורה ועוד כמה ספרים, ודאי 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 לו שיהיה לו קשה מאוד לקבל את העניין הזה. דרך השם בקריאת שמע פרק ד' סימן א', רק את הקטע של ייחוד השליטה. הוא אומר, דע שיש שני סוגים של ייחוד, מבחינת המציאות ומבחינת השליטה. מבחינת המציאות, כבר הסברתי, ביארנו בחלק א', אומר הרמח"ל בפרק ד', בקריאת שמע, סימן א', חלק ד', פרק ד', סימן א', איך כל המציאות כולם תלויים בו, נמשכים ברצונו. מה שאין כן מציאותו שמציאות מוכרח, מצד עצמו בלתי נתלה בזולתו. אך כל שאר המציאויות אין להם מציאות, אלא מצד מה שהוא התברך שמו, רצה בהם ומקיימם ברצונו. ייחוד המציאות. עד כאן פשוט, כן? עכשיו מסתבך העניין. כל זה צריך להגיד באחד. רבי עקיבא אמר, מה זה אחד הזה? ייחוד השליטה, מבחינת הפעולה, הרצון הפועל, כן? שאף על פי שנתן בחוקם שנבראים לשלוט בעניינים מה שיכולתם מקפת. אף על פי שכבר נתן לנבראים לשלוט מה שיכולתם מקפת. הקוף, סליחה, הפיל, יש לו יכולת מסוימת שאין לה נשר. אבל הקוף הוא לא יכול, סליחה, הפיל לא יכול לעוף. היכולת, גם אם הוא רוצה, הרצון שלו, הפעולה שלו יותר נכון, תלויה במה? ביכולת שנקבע לו הטבע, הרצון ברוך הוא קבע לו. והם פועלים פעולות גדולות, כל אחד כפי מה שבחוק פעולתו. הנה באמת, הנה באמת, גם בזה, כן? אין בהם כוח ולא שליטה, אלא מה שמסר להם הבורא יתברך, שהוא אדון האמיתי השליט וכל יכול, וכל מה שהם פועלים. אינו אלא מה שהוא יתברך שמו, נתן ונותן. למה הרבה יגידו כמו נתן, וזהו, הלך ריבונו של עולם יושב בשמיים. הוא אין לו עכשיו עסק עם הבריאה, הוא ברא את העולם, קבע את החוקים והלך. לא, מה שהוא יתברך שמו, נתן ונותן להם כוח שיפעלו. והוא אדון עליהם להוסיף ולגרוע כרצונו בכל עת ובכל שעה. שמעתם טוב? הוא יכול להוסיף להם כוח. או שהוא חולים, או שהוא בריאים, להוסיף או לגרוע בכל עת ובכל שעה לפי רצונו. עכשיו יש שאלה גדולה. מה עם הרע? האמת, זה הפתח הבא. הפתח הבא הוא נכנס לרע. אבל להיות שיש כמה דקות וזה לא בא... לא רוצה להיכנס לפתח ב', ואנחנו לומדים עכשיו דרך השם, שכל אחד צריך כבר ללמוד אותו כבר, אבל יכול להיות שיש כאלה
ששכחו מה שלמדו. בעומק העניין הוא, כי הרי כפי הסדרים שסדרה חוכמתו התברך, לתיקונם שהנבראים, הוא עשה סדרים גדולים, מלאכים וכו'. הנה יש עניינים רבים של רע. יש עניינים רבים של רע שמתגלגלים וסובבים בעולם, אם מצד בחירתן, תשמעו טוב, מצד בחירתן של בני אדם החוטאים, הרשע יש לו בחירה, הצדיק אין לו בחירה, מבטל בחירה, הוא רוצה לאכול את זה, הוא לא אסור. הבחירה שלו זה לעשות את רצון השם. השני יש לו בחירה אחרת, מסוג אחר. אבל מצד בחירתם של חוטאים, או מצד מה שנגזר עליהם, לעונשם, דהיינו, לענוש, לתת מכה לפלוני. או זה או זה, הרי לכאורה, נראה דבר לכאורה, שזה הפר רצונו, שהוא טוב, הוא רוצה רק את הטוב. כי הנה הוא התברך שמו, אינו רוצה אלא בטוב, וכל חפצו להיטיב. אז איך הוא מאפשר דבר כזה? שהרשע הזה יעשה ככה. לכאורה, זה סותר. כבר הרמב״ם כתב את זה. לכאורה, יש סתירה בין הידיעה ובין הבחירה, כאן במילים אחרות, בין השליטה המוחלטת לבין הבחירה החופשית. והנה שמו יתברך מתחלל בשליטת הרשעים ובתגבורת הרעות וקלקולים. אין לך חילול השם יותר גדול מזה. שמה שקורה, הוא נותן אפשרות כזו. ומה יש בידינו? מה בכוחנו לעשות? ובני בני הרע משתולל. תשמעו טוב עכשיו. זה עכשיו נכנסים אצל רבי עקיבא. אמנם היודע בדרכיו התברך ומעמיק בעניינים, ואני מוסיף של הקלה פתחי חוכמה, ידע כי על כל פנים אין כל זה אלא סיבוב מסיבות בדרך עמוק שכולם מתכוונים לנקודת השלמת הבריאה ובה מסתיימים. אוי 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 אוי, איזה פסקה. אני חוזר עליה. על כל פנים, אין כל זה, כל מה שקורה בעולם, אינו אלא סיבוב, מסיבות. מסיבותה מתאפר, כן, כתוב ביוב. סיבוב, מסיבות, בדרך עמוק, זה עצה עמוקה. כולם, אבל כולם מתכוונים לנקודת השלמת הבריאה. הוא מתקן את הבריאה ברע הזה. והרע הוא לא יודע איזה, מתקן את הבריאה. ושם מסתיים הגלגל, כן? כמו שכותב את יום הרום. כמו שכתבנו. ונמצא שהקדוש ברוך הוא, סיימנו, נמצא שהקדוש ברוך הוא המנהג את הכל באמת, באמת, והעצתו לבדה היא תקום, שהיא מעצתו, עץ עמוקה, הגיע טובו ושלמותו אל ברואיו, כמו שכתבנו שם, אלא שלפי אמיתת העניין, צריכים הדברים להתגלגל בגלגולים אלה של כל מיני היסטוריות וכל מיני סיפורים, על פי יסודות החוכמה הנפלאה והטוב האמיתי, והיוודא בסוף. כל הגלגולים, כי הוא התברך שמו, אחד יחיד מיוחד, והוא סיבב כל המסיבות האלה בדרכיהם לבוא אל התכלית האמיתי. במקום אחר, שאין יותר טוב מזה. אנחנו נראה את זה בקלח. שלא היה, הרע הזה, אין יותר טוב מזה שיכול להיות. ודאי, ודאי, זה למי שלא שמע, הוא שמע בפעם ראשונה את הדברים האלה, קיבל עכשיו איזו התקפה, אבל על ידי אמונה אנחנו נתחזק, והרמח"ל הוא לא הסתפק רק באמונה, אלא בבירור של האמונה. ועכשיו הוא ייכנס, עכשיו מה זה נקרא טוב, ומה נקרא רע, וזה הפתח הבא בית השם, ואז נוכל להבין קצת אולי איפה עומדת הבחירה שלנו, בעזרת השם, בפתח בית. ברוך הזה עולם, אמן ואמן.